שלום, כאן חנוך גרינברג מחברת קרדאטה. אנו רואים שיעור מעשי של אלקטיוד בנושא החלפת דיסקת בלם. זהו שיעור אחד מתוך 140 שיעורים מעשיים בנושאים שונים, בדגמי רכב שונים, בנתוני יצרן שונים. אבל נראה את הסרטון הראשון בפרק. בשלב הראשון אנו רואים משתמשים בנתוני יצרן, תוכנה כמו אוטודאטה, בוחרים את הדגם של הרכב, במקרה זה יונדאי אילנטרה 1.8 ליטר, שנת 2014, ומחפשים את הפרק בנושא דיסקיות הבלם. החלפה של דיסקיות בלם או חלקי בלם נוספים, במקרה הזה מדברים על דיסקת בלם קדמית, מופיע לנו הנתונים של היצרן לחיזוק הברגים, מיקום ושלבים. שימו לב שבכל סרטון יש הסבר באנגלית למטה שניתן לתרגום באמצעות מצלמה ותוכנת גוגל טרנסלייט. אחרי שראינו את כל הסרטון, יש לנו שאלות, הסבר קצר על הפרק, לוודא שהתלמיד בעצם מתקדם בחומר ומבין את מה שהוא ראה. הסרטון הבא מראה בעצם את השלבי הפירוק. שלב ראשון, הרמת הרכב. שוב, יש הסבר באנגלית שניתן לתרגום. בהמשך של הסרטון, אני קופץ קדימה בסרטון, אנחנו רואים את הפירוק, ומכאן אני אעבור לשאלות שיש לנו בפרק וסרטונים נוספים. בסרטון הבא בודקים נזילות מהצינורות של הבלמים. הגענו לקליפר ובודקים באמצעות מיקרומטר את עובי הדיסקה, לראות שהדיסקה נמצאת בנתוני היצרן תקינים, ואם היא שחוקה או דקה מדי, יש צורך להחליף אותה. כאשר התלמיד עונה על השאלות, הוא עובר לשלב הבא, והשלב הבא זה בעצם הפירוק של הקליפר. יש לנו פה את השלבים, כמובן מלווה בהסברים קצרים באנגלית, שכאמור ניתן לתרגם אותם באמצעות גוגל. אנו רואים את כל השלבים של הפירוק, אני קופץ טיפה קדימה, אנחנו רואים את הניקוי, אנחנו רואים שהוסיפו רפידות חדשות, ובשלב הזה, בגלל שהדיסקה לא תקינה, יש בה חריצים, עובי שלה הוא פחות מנתוני היצרן, צריך לפרק אותה ולהחליפה בחדש. אז אנחנו רואים את השלבים של הפירוק. אני קופץ טיפה קדימה, ובשלב הבא של הסרטון יש לנו החלפה לדיסקה חדשה, חיזוק הברגים, החזרה של רפידות הבלם. אני קופץ כל פעם בסרטון, לכן רואים חלקים שקופצים במערכת. יש לנו שאלות על הפרק, ואנו רואים שמורידים את הרכב מהליפט. יש בדיקה של מערכת הבלימה, ואחרי שאנחנו בדקנו, הידקנו, וידאנו שהכל תקין, שוב יש שאלות על הפרק הזה. והנושא האחרון, החזרת הגלגל, וככה בעצם מסתיים השיעור. אז להתראות בסרטון הבא.